למה יש עניין גדול יותר ללבוש צמר מכותנה? כי טלית קטן מצמר חייב בציצית מדורייתא לכל הדעות. חומר אחר זה מחלוקת אם זה מדורייתא או מדרבנן. אז אם אדם לובש טלית קטן מצמר, הוא ודאי מקיים מצווה מן התורה. אם זה מכותנה, אולי מצווה מן התורה, אולי מצווה מדרבנן. לכן יש עניין וכולו, אין חובה, יש עניין. יש אנשים סובלים מטלית קטן, מצמר, מחמם אותם וכן הלאה. אם כי מייצרים טליתות קטנים, מצמר מאוד דק, מאוד עדין, שלא מחמם וכו' וכו'. שאלה ב', דיני נטילת ידיים. מי שקם בלילה שירותים וחוזר לישון, נוטל ידיו, כן, הוא צריך ליטול ידיים, אף על פי שהוא שוב יצטרך ליטול ידיים בבוקר כשיקום, אבל כרגע הוא חייב ליטילת ידיים. כמו שלא נאמר, האם מי שהולך לשירותים צריך ליטילת ידיים? כן. אבל ממילא עוד שהוא ילך לשירותים, אז ייטול עוד פעם ידיים. מה? מה? בבוקר ראוי ליטול ידיים מיד, סמוך למיטה. גם בלילה, סמוך למיטה. אם כי הדין הזה שצריך סמוך למיטה לא מוזכר בגמרא וברמב״ם ובשולחן ערוך, אלא במפרשי השולחן ערוך על פי ספר הזוהר. מה שאמרו שאסור ללכת ארבע אמות וכל הבית הוא ארבע אמות, זה נדחה בפוסקים. כל הבית הוא לא ארבע אמות, אבל הדין הזה לא נמצא בגמרא ובפוסקים. לכן למעשה צריך להחמיר בזה, אבל מי שלא רוצה לא חייב, אלא מיד כשהוא קם בבוקר רץ למקלחת. אמנם יש אומרים שמאז מסירות הנפש של רבי אברהם בן אברהם פוטוצקי, ששרפו אותו הנוצרים גר צדק, הטומאה נחלשה בעולם ולא חייבים ליטול ידיים מיד על יד המיטה. ככה מביא הרב נבן סל בשם הרב שלמה זלמן אוירבך. אבל זה חידוש גדול מאוד הדבר הזה. זה לא מוזכר באף אחד מתלמידי הגר"א, וגם זה ודאי שמסירות נפש מוסיפה קדושה בעולם, אבל מה זה קשור לזה? זה חידוש גדול. טוב, נמשיך בשאלות. בואו קודם נמשיך בשאלות. מותר בבוקר ללכת לשירותים לפני נטילת ידיים? מתחילה לא. צריך ליטול ידיים, שירותים, עוד פעם נטילת ידיים. צריך שקמים בבוקר מיד ליטול ידיים. מיד, לפעמים אדם, אם הוא לא רוצה לקום מיד, רוצה קצת להתחמם בשמיכה. בסדר, בסדר, אבל מהרגע שהוא קם, ודאי צריך מיד ליטול ידיים. ליטול ידיים לפני השירותים, עוד פעם אחרי השירותים. מתי מברכים בבוקר נטילת ידיים? נטילת ידיים בבוקר
היא בגלל כמה סיבות. א', בגלל הטומאה של הלילה, ב', בגלל שהידיים עסקניות נוגעות במקומות בגוף שצרתי לת ידיים, אלא אם כן אדם ישן עם כפפה. ג', לקראת התפילה צריך ליטול ידיים. אז מי שקם בבוקר, מתלבש, מתרחץ, הולך לבית הכנסת, אז יכול לברך תפילת ידיים עכשיו. אבל מי שלא הולך מיד לבית הכנסת, לומד תורה וכל מיני דברים, אז עדיף לדחות נטילת ידיים סמוך לתפילה. ולא, לא נטילת ידיים, ברכה, נטילת ידיים סמוך לתפילה. האם בכל נגיעה בנעל אפילו בשרוכים יש ליטול ידיים? כל נגיעה בנעל צריך ליטול ידיים, כי הנעליים הולכות מקומות מלוכלכים. שרוכים לא צריך, פוסקים מקילים. ואולי גם השרוכים מלוכלכים וכו'. אם השרוכים מלוכלכים צריך ליטול ידיים. גם אם המפה על השולחן מלוכלכת צריך ליטול ידיים. אבל השרוכים, חכמים, לא גזרו. אגב, מי שידיו מלוכלכות לא יכול לברך. כמו שנאמר, והתקדשתם איתם קדושים. אז יש, אחרי ארוחה, לפני ברכת המזון, צריך מים אחרונים. שקזזים מקילים, שאם הוא לא נגע באוכל, מזלג, סכין, לא צריך מים אחרונים. ספרדים לא מכירים בזה. זה באותו סעיף, בסוף, התוספות. אבל מי שנגע באוכל, ועדיין שלא דביקות, לא כל הדעות, הוא לא יכול לברך בלי נטילת ידיים. לא רק ברכת המזון לא יכול לברך. גם... בורא נפשות על התפוח ו- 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 ועל המחיה, על ה... איך קוראים לזה? בורגול. בורגול. קוסקוס, קוסקוס. זה צריך... לא מברכים עם ידיים מלוכלכות. אני לא מדבר מי שעובד במוסך והוא מלא גריז. בסדר. יש פסק של הגריז. אבל אפשר לברך ידיים מלוכלכות. איך נוטלים, בוא נגמור את הרשימה, איך נוטלים ידיים ביציאה מהשירותים? יש מחמירים בנטלה, אבל מן הדין מספיק מים. נטלה צריך בבוקר שקמים, בגלל רוח רעה, ולפני המוציא, כי זה דומה לכהונה וכולו, אוכלים בתרומה, וכהנים, צריך גם נטילת ידיים. כהנים צריך ידיים עד פה. הלוויים, השם ישמרם, הרבה לא יודעים ליטול ידיים לכהנים. או שהם חוסרים במים ועושים עד פה, או שפלאץ' כל השרבול. מה עדיף? ודאי עדיף כל השרבול. מה? זה יתייבש. אבל אם זה רק עד פה, זה לא, אז הלוויים צריכים ללמוד. הלוויים למדו מגיל, כמה שנים הלוויים למדו? עד גיל 30. עד גיל 30 למדו את עבודת הלוויים. אז הלוויים פה צריכים לעבור קורס, טילת ידיים, וגם המים צריכים להגיע בכל מקום, ביד. מה עדיף לכהנים? שיתלו לבד ידיים או שלוי לא ייטול טוב? ודאי שיתלו לבד ידיים. כי לא כתוב בגמרא וברמב״ם שלוויים צריכים ליטול ידי הכהנים. שוב, זה חומרה על פי ספר הזוהר. אז אנחנו אוהבים חומרות על פי ספר הזוהר. אבל לא על חשבון עיקר הדין שצריך שכל היד תהיה רטובה.
אז כשנעלבים נותנים לי ידיים בצורה מרושלת, אני מחכה שילכו, אחר כך נותן לי ידיים פעם שנייה, כדי לא להעליב לוויים. אסור להעליב לוויים, אז לוויים, פעם, מה שקרה בשכם, אז לא, לא להסתכסך עם לוויים. מותר בבוקר לברך אשר יצר ואלוקי נשמה לפני הנטילת ידיים. כן. לא, תלוי איזה נטילת ידיים. מותר בבוקר לברך אשר יצר ואלוהי נשמה לפני נטילת ידיים. לא, לפני ברכת נטילת ידיים. לפני נטילת ידיים אסור לברך שום דבר. חוץ ממודה אני, שזה יוצא דופן, כי אין שם השם. מי כתב מודה אני? אנחנו לא יודעים. כנראה חסידי אשכנז. בזמן רבי יהודה החסיד, רבי שמעון מגרמייזה וכולו, רבי שמואל החסיד, כנראה אותה תקופה, לא יודעים מי חיבר. אז זה מיוחד, מודה אני. אבל השאר, אי אפשר בלי נטילת ידיים. אבל הברכה לנטילת ידיים, אמרנו, אפשר לדחות, ראוי לדחות מי שעובר זמן לפני התפילה ולפני כן. צריך לברר. אשר יצר, אלוקי נשמה, ברכות התורה, ברכות השחר, אפשר באותו יד או לקראת התפילה. שאלות אחרות אפשר למצוא בשולחן ערוך, בקיצור שולחן ערוך, וגם בפירוש שלי על קיצור שולחן ערוך, שאני לא יודע מה כתוב שם, אף פעם לא קראתי, אבל מן הסתם שאלות רגילות ששואלים. הדין הפשוט הוא שלוש. יש שמחמירים, זה גמרא שלוש. יש שמחמירים ארבע, ארבע. אבל הדין הפשוט זה שלוש. סירוגים, פלק, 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 פלק. כי ככה הרוח הרעה מסתלקת. זה לאו דווקא מים אחרונים, לחוץ ידיים. לא, נכון. אם מי שמשתמש במפית והידיים נקיות, הן נקיות. אז הוא לא צריך מים אחרונים על הלחם וקל וחומר על שאר מאכלים. אם הידיים נקיות או מטלית, איך קוראים לזה? מטלית רטובה. מה קנה המידה מלוכלך ומלוכלך? אם אדם, הוא גמר לאכול, מברך ברכה אחרונה והולך לחוץ ידיים, אז זה לא ייתכן. הסימן שהוא לא מחשיב את זה כנקי. ילד קטן כתוב בשולחן ערוך בלטניה מגיל שש. אפשר לפני כן, אבל חייבים מגיל חינוך מגיל שש. לפני זה אין רוח תומה שורה. מה? הבנת? מה, תינוק קטן, רוח אטומה שורה? הוא בדיוק דבר קטן. זה אבל פשן בוחת, איך רוח אטומה שורה? אפשר לקבל שולחן ערוך בלטניה? יש פה מן הסתם. הוא בזה קטן. וזה סוצי, זה רוח אטומה. אל תגיד את זה לאשתך, זה רוח אטומה. עכשיו צריך לגלות איפה זה פה. תמיד מדפיסים הוצאות חדשות ואחר כך לא יודעים למצוא. נטילת ידיים. דיני נטילת ידיים. שזה ב? קונטרס אחרון.
לי תקוע בלי בעין, שזה פה. אני מתרס אחרון. טוב, אני ממנה אותך, מחפש ראשי. כן. חכמים אמרו, לא מחלקים נקיות, לא נקיות. סך הכל הולכים ברחוב המלוכלך. בגלל זה, הבנת? מה עליון, לא עליון. יש בארץ רחובות שהכל מלוכלך. לא רחוב הגיא. לא, זה. מה הפתרון רחוב הגיא? פעם היה פה גיא. אז זה שטף את הכל. אז גם הוא צריך ליטול ידיים ולברך אשר יצר 100 פעמים ביום. כן, נכון. יברך הרבה פעמים אשר יצר. כל פעם שהולך לשירותים, צריך להודות לשם. אשריו שהולך לשירותים הרבה פעמים. כן. לא, הוא ייטול לידיים עוד פעם. אז הוא ייגע בנעליים. זה לא עניין, הוא לא נגע. לקראת התפילה צריך ליטול ידיים. אלא אם כן הוא שמר ידיו. אם הוא לא שמר ידיו, הוא לא יכול לומר לא נגעתי. כי הידיים עסקניות. אז יכול להיות, אדם אומר, מנחה, עוד רבע שעה הלכתי לשירותים. אני יודע בבירור שלא נגעתי בשום דבר. אז הוא לא צריך ליטול ידיים למנחה. אבל אם הוא לא שמר, מתעסק בבית, כל מיני דברים, הוא לא יכול להיות בטוח. זה נכון, נכון. אבל הברכה נתקנה, אמרתי, שלושה דברים. והתפילה, לכן ראוי שלקראת התפילה. יש בזה הרבה שיטות, זו השיטה המעולה. מה? אם הוא כבר נטל, אז עכשיו, נכון, נכון, אם הוא כבר נטל, אבל הוא לא שמר ידיו, עבר זמן, וצריך להיות סמוך לתפילה. אז אם הוא בטוח שהוא שמר ידיו, שילכלך ידיו. בסדר. טוב, גם, מצאת? מה זה פה, גנבו? רק בוא נסתכל עוד פעם. יש לי בעיניים הוצאה רגילה. בלי לבישת בגדים. דיני נטילת ידיים. אין פה אף אחד חבדניק. איזה מין ישיבה זה. טוב, גמרנו עם השאלות של נטילת ידיים. שאלה שלישית. כאשר מסתכלים על אמונתם, מנהגיהם ואגדותיהם של דתות שונות, ורואים שאצל הרבה מהם אמונה חזקה, כמו אצלנו, הרציונל האנושי מסיק שכמו שלכל עם אמונה ומנהגים, כך גם אצלנו יש דרך מסוימת. לא יודע מה, קשה לקבל את האמרה שבעצם יש 100% שבעצם לנו יש 100% של אמת, ולכל השאר 0%. זו גם שאלה שהרבה חילונים שואלים, אז איך מיישבים באופן רציונלי את העניין? אני לא יודע מי אמר שאצל הגויים יש 0% אמת. לא יודע איפה זה כתוב. הרמב״ם אומר, קבל את האמת ממי שאמר. חזקאל הנביא אומר,
מן הגויים לא למדתם. תתביישו לכם. יש דברים טובים אצל הגויים, ולא למדתם מהם. לא יודע איפה כתוב שיש אפס אחוז. מאמר מחשבות של הרב קוק, לא נמנעו לקחת דברים טובים מהגויים. חובות הלבבות, מביא, מחולו, דברים. רמב״ם, מורה נבוכים. לא יודע איפה זה כתוב שאפס. אלא אצלנו זה 100%, ושם זה 50%, 20%, 90%. אבל ההבדל בין 90% ו-100% הוא לא הבדל כמותי. הוא איכות אחרת לחלוטין. למשל, למה דבר דומה? ובמסעדה מביאים לך קערה של מרק, והמצא הפצ'י בתוך הקערה. כך בחזרה. מה? זה לא הכל הפצ'י. 99.99 זה מרק, ויש קצת הפצ'י בפנים. קח את המר זה, מה? איך כתוב בספר קהלת? זבובי מוות יבאיש שמן רוקח. שמן רוקח נפלא, בפנים יש זבוב אחד. בבקשה, בבקשה, קח לך. אחד פעם סוכן ביטוח אומר שבכרמל מזרחי היה עכבר בתוך הזה. לא יודע איך הוא נכנס, לא יודע. היה מחבר ביין. שפכו את כל היין לים וטבעו את הביטוח. הוא אומר לי, היין כשר בגלל עכבר אחד? כן, היין כשר, בטל ב-60. אז הם לא צדקו ששפכו את היין. אמרתי, אין בעיה. אגיד להם שיביא לך בקבוק מהיין הזה. הוא אומר, בשום פנים ואופן לא. נגמרה השאלה. מה זה מישהו ישתה מהיין הזה שעכבר בפנים? לכן, זה לא... וגם בעין היה. תימו כל השמנים. יעבדו קשה, טוק, טוק, טוק. לא, תימו דבר אחד, אז הכל תמה. אז ההבדל בכל האמת, האמת, זה לא, זה הבדל של איכות. הרמב״ם אומר, נביאי, מצאת נס. וצריך להזהיר את הנשים. צריך להזהיר אנשים על זה, כי ביותר רוב תיקון המאכלים הוא על ידן, אבל לדגיעת הנוכרים אין לחוש. כי רוח הטומאה אינה מתאווה לשרות אלא בכלי של קודש, במקום קדושה שנסתלקה משם. שם גופות ישראל וכשהם ישנים בנשמתם, הקדושה מסתלקת מגופם, וזה רוח הטומאה שורה על גופם. וכשהנשמה חוזרת לגוף, מסתלקת רוח הטומאה מכל הגוף, ונשארת על הידיים בלבד. ומטעם זה נהגו לקל בנגיעת הקטנים שלא הגיעו לחינוך לפי שגמר ועיקר כניסת הנפש הקדושה באדם הוא בי' ג' שנים ויום אחד לזכר י' ג' לנקבה. ולכן התחייבו אז במצוות מן התורה נעשו בני אנשים ותחילת כניסת הנפש זו הקדושה היא בחינוך לתורה ולמצוות שיחייבו חכמים לחנך. זה בסוף דיני נטילת ידיים. משכם הטבות. לא. גיל 13 נכנס לגמרי. מתחיל להיכנס בגיל חינוך. טוב, עכשיו, גם הרמב״ם אומר, איך יודעים אם הנביא הוא נביא אמת? אם הוא ניבא אמת. הוא אומר, אבל גם הגויים מנבאים. וזה יוצא נכון. הוא אומר את זה גם בהקדמה משנה תורה, הקדמה ל... למשנה, וגם בהלכות יסודי התורה. הוא אומר, אבל הנביאים של הגויים, זה לא הכל אמת. מאשר יאמרו, ולא כל אשר יאמרו. אבל נביאי ישראל לא ישוב ריקם. דבר אחד מדבריך לא ישוב ריקם. וירמיהו הנביא אמר, לחנניה בן עזור, אתה תמות השנה. והוא מת. ערב ראש השנה. והמשפחה הסתירה עד לראש השנה כדי לעשות ירמיהו הנביא נביא שקר.
אבל זה לא, זה יום אחד, לא משנה. נביא אמת זה עד הפרט הכי קטן. ונביאים מנביאים דברים, חלק נכונים, חלק לא. איך הם מנביאים, חלק כן לא, חלק לא, זה לא הנושא שלנו. אבל אף אחד לא אמר שאין שם חלק מן האמת. ברוך השם, אשרינו, שהמין האנושי, לא הכל שקר מהבוקר עד הערב. חלק זה אמת, אבל זה לא כל האמת. וחלק זה שקר, חלק זה טוב, חלק זה רע. אז זה דבר ראשון. ואצלנו הכל אמת, עד דפרט הכי קטן, אשר נתן לנו תורת אמת, חייב נתן בתוכי. זה דבר ראשון. דבר שני, הדברים האמיתיים שיש אצל הגויים, מאיפה זה בא להם? מאיפה זה צץ? הרי פעם לא היה. איך זה הגיע? זה הגיע דרך התורה. רמב״ם, הלכות מלאכים, פרק י' ד', סעיף ד', בצנזורה. זה חלחל מהתורה. חלחל לאסלאם, חלחל לנצרות. ומהאסלאם והנצרות חלחל לכל העולם כולו. אבל זה הסתלף, זה התבלבל. נכון, אבל בכל זאת לא לגמרי. חלק סולב, חלק לא. החוקר, ההיסטוריון, בר טוביה. הוא כתב מחקר ארוך, להראות שכל הדתות של כל העולם, כולם הוקרנו מהתורה. האסלאם והנצרות, זה רואים בעין. אבל הוא אומר גם הם, היה קובץ התרבות הישראלית שהוציא הרב צבי יהודה. והיה גם שהמאמר שלו, רואים בהתחלת הספר, תיבת ישראל, תרבות ישראלית, תרבות ישראלית. יש שם מאמרים, והיה גם מאמר של בר טוביה, לא יודע מי זה, היסטוריון גדול, והוא מוכיח. אז הדברים של אמת, זה בא מהיהדות. מאיפה זה בא? מהאוויר? ככה נפל? אלא זה הגיע מהתורה, אלא הם שינו, סילפו, בלבלו, קשקשו. אבל בכל זאת זה הגיע, ואומר הרמב״ם לעתיד לבוא, כשיבוא המשיח, יכירו ששקר נחלו אבותינו, ויקבלו תורת אמת. ולכן האסלאם והנצרות הם דרך לסלול את בואו של משיח בשביל הגויים. אז גם שם יש דברים של אמת. וזה יתר על כן, במשך הדורות זה מסתנן יותר ויותר. יותר נקי, קליפות נופלות, טעויות נופלות, הדתות מסתננות. גם על ידי המגע עם היהדות. המגע עם היהדות. הם שומעים על היהדות, כולם יודעים על היהדות. זה מכה את הנצרות. והנצרות נסוגה, נסוגה בעדינות, בלי לשים לב, בתחכומים. יש כנסים אצל האפיפיור, כנסים גדולים. בכל כנס מורידים את זה, מורידים את זה, בעדינות כדי לא לזעזע. כל פעם מורידים. יכול להיות. אנחנו לא יודעים עתידות, אנחנו לא יודעים איך כל הגויים יחזרו בתשובה לעתיד לבוא, איך כל עם ישראל יחזרו בתשובה, אנחנו יודעים. זה לא אומר שאפשר ביום אחד, לפחות יודעים איך, שם לא יודעים, אבל יחזרו בתשובה. אולי יבוא משיח, אולי ילמדו תורה, אנחנו לא יודעים. בספר אות התורה, ארץ ישראל היא מרכז כל הארצות, עם ישראל מהלב כל העמים, והתורה היא הלב של כל הדתות. כלומר, התוכן המבקר של כל הדתות. לעתיד לבוא, כל הדתות, הם יעבירו תחת שבט הביקורת את הדת שלהם, חלק יורידו, חלק הטוב ישמרו, ויהיה נקי. אז בוודאי שיש שם דברים של אמת, וזה גדל. במשך השנים והדורות, החלק האמיתי גדל, והחלק הטיפשי יורד, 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 יורד. טיפשי, מעוות. ברוך השם.
זה אף אחד לא אמר שהכל זה אפס אמת שם, ודאי, אנחנו יודעים שיש שם דברים טובים. זה דבר ראשון. כלומר, התורה היא חדרה. שלמה המלך, הוא רצה כבר בזמנו לזכר את כל הדתות, מרוב חוכמתו. ולשם כך הוא אמר, אני אקח אחד מכל עם, להתרתן עם 1,000 נשים. כולנו מבינים, התרתן עם 1,000 נשים, זה לא בשם נישואים. איך אפשר להתרתן עם 1,000 נשים? כל יום פוגש אחת, לסיבוב 3 שנים, זה לא... וגם הוא לא נגע בנשים האלה. היו לו 3 ילדים. רחבעם, תפת ו... עוד שם. מה? שתי בנות. אסנת, תפת, לא אסנת. תפת, שכחתי את השם. ורחבעם. מ1,000 נשים, 3 ילדים? לא, רק מבת שבע. הוא אמר, אקח בת של מלך, ודרך הבת של המלך אני אלמד, אחר כך היא תחזור ויהיה לכל האומה. אבל זה היה טרם זמן. מוסבר בריחות בספר אין היה. כל האומר שלמה חטא, אינו אלא טועה וכולו. זאת הייתה התוכנית שלו, שהיא אמיתית. אבל עוד לא הגיע הזמן. לוקח הרבה זמן הזיכוך של הגויים. אבל יהיה זיכוך. וזה התוכן המבקר. מה יהיה? זה כתוב, עתידים כל בתי עבודה זרה, שבעקרון להפך לבתי מדרשות ולבתי כנסיות, שהיה כשנאמר והיה כעקרון ביהודה, מסכת מגילה, דבבה באזור. אם כן, יש שם, ודאי, ברוך השם, יש דברים טובים. יש גם דברים רעים. הנצרות זה מלא עבודה זרה. זה עבודה זרה, מה נעשה? אף על פי שהם מסתירים שזה עבודה זרה. אתה תגיד לנוצרי, אתה עובד עבודה זרה, תגיד לו נכון. אבל אתה מאמין באב ובבן. הבן, זה בן. הבן הוא האב. מה זה הבן הוא האב? לא, זה... האב מתגלה בבן, המהות של האב זורמת בבן, טרנס-סובסטנציישן, בלה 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 בלה. אז הם לא רוצים להודות שהם עבודה זרה. אז זה התקדמות. צד מה זה יותר מסוכן, כי זה עבודה זרה מוסווית. אבל מבחינתם הם לא אומרים שהם עובדי עבודה זרה. המוסלמים אומרים שהנוצרים עובדי עבודה זרה. נוצרי, הם אומרים לו, הוא כפר, כופר. הוא צריך ברית מילה, מוסלמי, הוא לא יעשה אצל נוצרי, כפר, אצלנו כן, לא אצלם. הם כופרים. אבל יש דברים שגם הערבים המוסלמים, גם הערבים הנוצרים מאוחדים, לעשות לנוצרות. רואים שיש פחות זאת, אנחנו מצליחים לאחד. והאסלאם, זה מלא פראות, זה מוחמד, פרא אדם, זה מעלה, אין עבודה זרה. אבל הוא פרא אדם, כתוב פרא אדם יהיה, וזה פרא אדם, ואונס נשים, ורוצח, וזה משהו נורא. אבל יש גם דברים טובים. גם היו פילוסופים גדולים מוסלמים. מה, הכל שקר? וזה הרמב"ם מביא. אבן סינא, אבן רושד, ועוד כל מיני שמות שזה ארוכים, אבן סינא, שאני לא זוכר. אז אם זה שקר, אז למה הוא מביא? אגב, גם אבן סינא ואבן רושד היו בעד ג'יהאד. כלומר, לכבוש כל כדור הארץ בנשק. אז הפילוסופים גדולים אומרים דברים כאלה, בסדר, גם הם לא 100%. זה דבר שני. דבר ראשון אמרנו, כבר שחרתי מה אמרנו, דבר ראשון. לא אמרנו באף מקום
שהכל אמת אצלם, שהכל שקר אצלם. בית, האמת שיש אצלם זה זרה מן התורה. דבר שלישי, הקושיה היא לא זאת. היא ספרים שגויים כתבו לפני התורה, ויש שם דברים טובים. אז זה לא זרה מן התורה. כתבי היתדות. כתבי היתדות אי אפשר להבין אף מילה. שייך, ארכיאולוג צרפתי, שכחתי שמו, שמפוליון, הוא גילה איזה חתיכה, רוזסה, והיה כתוב שם בכתב יתדות, ולמטה תרגום ביוונית. כמובן זה לא עוזר הרבה, אבל ביוונית היו גם שמות של מקומות, נגיד בבל. אז הוא יודע שמה שכתוב למעלה זה בבל. וכן, זה בית, זה בית, זה למד. וככה הוא הצליח לפענח ולגלות כל האלף בית של כתבי יתדות, שזה נעלם. ואז לקחו כל מיני כתבי יד ישנים, זה נגיד מתי זה קרה, לפני 150 שנה, לא יודע, ומצאו חוקת חמורבי, ומצאו עלילת גילגמש, ומצאו כל מיני דברים, ומה שכתוב שם, יש דברים, כמו בתורה. לא, לא כמו בתורה, כי זה לפני התורה. יש אומרים, אגב, שחמורבי זה אמרפל. חמורבי, אמרפל. אמרפל, אמרבל, כי הערבים לא יודעים לומר בית. כלומר זה נמרוד, נמרוד זה אמרפל, כי הוא המריד את העולם. הקיצור, אז זה לא אמרפל, זה לא מישהו אחר. אז יש דברים שהם לא בתורה. אז אנשים אמרו, משה רבינו לקח משם. תשובה, שטויות. אבל אתה רואה שזה קדם למשה רבינו. שלוש תשובות, אומר הרב קוק, בספרו עדר היקר. א', היו נביאים לפני אברהם אבינו. נביאים צדיקים, עליונים, קדושים. והם אמרו דברים טובים. אמנם המין האנושי היה מקולקל, אבל לא יכול להיות שכל מה שהנביאים דיברו במשך 2000 שנה, הכל הלך לאיבוד. זה לא יכול להיות. אז יש דברים שנותרו. ב', גם השכל האנושי הישר של האדם, דרך ארץ, הבינה הטבעית, המוסר הטבעי, אמרו דברים נכונים. מה, כל המין האנושי 2000 שנה, כל האנשים אמרו רק שטויות מהבוקר עד הערב? גם אמרו דברים נכונים. שלוש, ריבונו של עולם, ראה דברים טובים שאמרו הגויים, והכניס בפנים. קבל את האמת ממי שאמר. אבל זה דברים נכונים. אז בגלל שהם אמרו דברים נכונים, לא נכניס בתורה. אז אם גוי יגיד לא תגנוב, יהיה כתוב בתורה, כן תגנוב. אחרי זה חוקות הגויים. מה בין הם אמרו דברים נכונים, אז מה אתה רוצה? הקדוש ברוך הוא הכניס בפנים. לכן זה לא מפריע. אבל בחוקת חמורבי, איזה שטויות יש. דברים נוראים ואיומים. ואם דברים טובים. משל כתוב בחוקת חמורבי, שגנב חייב מיטה. זה מזכיר לכם משהו? מי שגנב את הגביע הוא ימות. נכון? ככה כתוב בתורה. מתי מי שגונב גביע ימות? חוקי חמורבי. אז יהודה ידע חוקי חמורבי? ודאי ידע חוקי חמורבי. זה כנראה גם במצרים ככה נהגו.
אז הוא אמר, מי שגנב, בסוף אף אחד לא מת, להירגע, זה בסדר. זה היה יוסף. אנחנו יודעים, בחוקי חמורבי, שבת זה יום רע, רע. הכל אסור. אסור להדליק אור, אסור לשמוע טייפ. הכל רע. זה יום של כללה. שבת, זה יום רע. אסור להיות איש עם אשתו שבת, כי זה יום רע, זה תשעה באב. אל תקרא תשבב, אלא תשבת. דרוש ספרדי, תשבב, שבת. כל שבת, שבב. בסדר, מה עם איזה דברים? חוקר. זה מה שאיך אומר הרב קוק שם בעדר היקר, נקף את הלבבות. כלומר, גרם לאנשים לומר, משה רבינו לקח משם. בחקר השוואתי של הדתות, יש מקצוע כזה בחוכמת האוניברסיטה, בוודאי יש דברים משותפים. ואיך ייתכן שלא יהיו דברים משותפים? אבל יש דברים שמבדילים, ועל זה נאמר, יחי ההבדל הדק. אתם יודעים כמה יש משותף בין השואל הנכבד בגנים שיש לו ושימפנז? לא הרבה. רק 99% פסיק 97. אם כן, אתה, 99 פסיק 97 שימפנז ו-0 פסיק 0.3 בן אדם. זה נכון. אבל ההבדל הדק הזה, הוא משנה את הכל. שיש לו נשמה, ולשימפנז אין לו נשמה. זה הכל, זה הכל. יחי ההבדל הדק. הרמב״ם באיגרת תימן. הדתות של הגויים והדת שלנו, הרבה דברים דומים. כמו שפסל של סוס דומה לסוס. לפעמים הפסל הוא כל כך מוצלח, שאני לא רואה שזה סוס. יש בתל אביב מוזיאון השעווה, נכון? נכון? יש מוזיאון כזה. אני לא הייתי שם, אבל בחוץ לארץ, זה מוזיאון השעווה. הם כל כך מוצלחים, אלה משעווה, שאתה לא יודע מי בן אדם מי לא. אז כמובן, אני מול לבוש, כמו המלך לואי 14, אתה מבין שזה פסל. אבל גם בפרוסדור, עומד בן אדם, בלי לזוז. אתה לא יודע אם זה בן אדם או שעבר. נוגע בו, הוא מחייך. סליחה. זה כדי לבלבל אנשים. ואחר אני נוגע, שעבר. דומים לך לזה. כישרון שאפשר לתאר. הבדל דק, נשמה. לכן, אומר הרמב״ם, ודאי שיש דברים דומים, אבל השונה הקטן, הוא עושה שהכל, הכל, הכל שונה. יש שני מחשבים, אותו דבר. רק זה אתה יודע את קוד הכניסה, וזה אתה לא יודע קוד הכניסה. אמרנו, תעשה ממנו קרית. מצאתי, איך קוראים לזה, סמארטפון, במנהרה. לחצתי, הכל בלועזית. אי אפשר להיכנס. אז כתוב באנגלית, כדי להיכנס, תשים אצבע. הוא יודע לקרוא את התווים. טלפנתי מישהו, יש פתרון? אין פתרון. אבל זה יהיה הכל אותו דבר. כן, רק צריך לעשות ההבדל הדק. אין מה לעשות איתו. טוב, שמתי שם בשומר בכותל, אולי האנגלי הזה ימצא. סיפור על? סיפור מגידים דומים. כן, אוטנפישטים. זה נקרא, זה נוח,
ודאי יש להם סיפור של נוח. הרי הסיפור של נוח קרה. חידוש מעניין. אז הם מספרים על זה. מה? נכון. נכון, יש להם גם משה. אז זה, יש להם סיפור נוח. אבל זה לא אותו סיפור. הסיפור שם על נוח הוא ממש לא נוח. זאת אומרת, יש שני אלים שרבו ביניהם, אחד כעס על השני, אחד הוא האל של המין האנושי, אחד הוא האל של האדמה, אז הוא כעס על האל, כדי, ואי אפשר להתנקם באל, אז הוא הרג את כל המין האנושי. אחר כך הצטער. אז יש הרבה סיפורים שהם סיפורים מקבילים, גם משה בטבע. יש הרבה סיפורים כאלה, אז מה? אז עוד מישהו שמו בטבע. איך קוראים לה? ביתו של מתתיהו כהן גדול שחתכה את הראש להגמון. מה? יהודית בת שהרגה את אולופרנוס. אז יש ספר יהודית שחתכה את הראש לאולופרנוס. אבל זה היה בזמן גלות בבל. וזה היה בזמן מה? אז מה הולך פה? סתירה. אין שום סתירה. חתכו פעמיים ראש. אל תדאגו. מגעילים כאלה היו יותר משניים. חבל שלא חתכו את הראש לכולם. אז זה קרה פעמיים. אז מה אם זה קרה פעמיים? יש דברים שקרו הרבה פעמים. אז מה בכך? אז לכן, אבל זה לא שזה... הרמב״ם מדבר על זה במורה נבוכים. הוא מביא את כל הספרים האלה. הוא אומר, כאלה שטויות יש שם. כאלה שטויות. על אדם הראשון. היה אדם הראשון, נכון? אפשר לקבל מורה נבוכים, חלק ג' הוצאת אבן שמואל, אם יש, שלושה כרכים, זה ההוצאה שיש לי זיכרון חזותי. איזה שטויות הם מספרים על... ודאי שהם מספרים על האדם הראשון, כי באמת היה האדם הראשון. מורה נבוכים, צריך לגלות איזה פרק. למד א', מהבלי הספר הזה, שאילן האמלוי, מן העשירות ההם, אשר עושים אותם, זכר שעמד האילן בנינווה 12,000 שנה, ושהיה לו ריב, העץ רב, עם היברוח, כי רצה לקחת מקומו, ושהאיש שהיה מתנבא בכוח האילן האמלוי, נפסקה ממנו נבואה, נבואתו זמן, וכאשר שמה הוא להינבא אחר הזמן ההוא, הגיד לו שהיה טרוד בדין עם היברוח. כלומר, האמלוי, לא אישרה שכינתו על הבן אדם, כי היה עסוק עם היברוח. אז הוא היה עסוק. ושציווה הוא שיכתוב לקלדיים, שישפטו ביניהם. הקלדיים ישפטו בין העץ הזה והעץ הזה. איזה מהם הוא הטוב בכישופים ויותר פעולה, עם האמלוי או היברוח? והאבל ההוא הארוך, אשר תבין ממנו כשתעמוד עליו, דעות אנשי הזמן ההוא וחוכמותם מה היו. אחר כך הוא מביא. בספר ההוא סופר על איש מנביא עבודה זרה שהיה שמו תמוז. קרא המלך לעבוד על שבעה כוכבים ושנים עשר מזלות. הנביא. והרגו המלך ההוא. הרג משונה. לא זוכר מה. שרף אותו או משהו. וזכר שליל מותו, התקבצו הצלמים מקצות הארץ, הצלמים באו, אל ההיכל אשר בבבל, אל צלם הזהב הגדול, אשר הוא צלם השמש, והיה הצלם ההוא של השמש, נתלה בין השמיים והארץ, ונפל באמצע ההיכל. והצלמים כולם סביבו, והתחיל לענות,
לבכות הצלם אל תמוז ולהגיד מה שקראו והצלמים כולם בוכים ומקוננים כל הלילה וקלות השחר עפו הצלמים ושבו לחליהם וחנפות הארץ והיה זה מנהג מתמיד בתחילת ראש יום מחודש תמוז יקוננו ויבכו על תמוז ויספדו עליו אנשים וינענו כמו שכתוב נשים מבכות את תמוז והתבונן כמובן משם לקח משה רבינו כאיזה שקוף משם לקח שטויות אז הרמב״ם מתאר לנו בריחות כל השטויות שהם אמרו מורבב, שטויות, אם לא שטויות, מה נעשה? אבל בסוף כולם יחזרו בשבילה. אז אמרנו שלושה דברים. לא הכל שקר, מורבב, גם אמת, גם שקר. ב', הדברים הטובים שיש אצלם, לקחו מהתורה, אבל סילפו. ג', הדברים שקדמו לתורה, זה או נבואה, או שכל, או דברים טובים, אבל גם שם זה מעורבב בדברים נוראים ואיומים. אז זה לא שחור לבן. אבל אנחנו לא זקוקים לכל הדברים. הרב קוק אומר שם בעדר היקר, זה שטויות. זה לא מה שמפריע להיות דתי. אתה יודע מה מפריע להיות דתי? שהדתיים שקרנים וגנבים. זה מה שמפריע. והם לא מוסריים, לא כל הדתיים כמובן. זה מה שמפריע. את הקושיות האלה, אני מתרץ לך בחמש דקות. אבל הקושיה שהדתיים הם לא אנשים הגונים, זה אני לא מתרץ לך. אתם יודעים למה? כי אין תירוץ. מה אתה רוצה לתרץ? קורא לזה הכפירה המדעית. כפירה המדעית זה מעניין כזה, מהר מתרצים. אבל הכפירה המוסרית, לך תתרץ, אין מה לתרץ. צריך לעשות תשובה. טוב, עד כאן היום.